מכירים את זה, אתם באים לערוך והכל, ופתאום מקבלים סרטון עם ערוץ סאונד אחד. יפה, זה מה שקרה לי עכשיו. עכשיו אני אלמד אתכם איך לפתור את הבעיה הזאת. הנה עכשיו אני אדגים על סרטון שקיבלתי לערוך בעבודה, משהו של כדורגל, גבי אבנר שעריים, משהו מרגש מאוד לכל הדעות. ניקח את זה פה קצת פה. אתם רואים שפה ערוץ אחד הוא הרבה יותר חזק מהשני. מה זה יותר חזק? לא שומעים בכלל את הערוץ השני. אתם רואים? פה, אז איך אנחנו פותרים את זה? נגביר קצת את הסאונד. עכשיו אתם רואים יותר טוב. אז מה עושים? עושים פה אודיו צ'אנלס. שמים את זה בלב בערוץ שבו שומעים. הופ, והבעיה נפתרה.